צ'רלי הוא אדם רגיל, שעובד במשרד רגיל וחי חיים רגילים. הדבר היחיד ששונה בו, הוא שכל לילה, בני עולמו שמים את מוחם באקווריום. יום אחד, צ'רלי פגש באדם מוזר ומשוגע ברחוב. האדם חייך לעברו חיוך מטריד, וצ'רלי צחק והלך. אבל המשוגע עקב אחרי צ'רלי לביתו. באותו לילה, צ'רלי שם את מוחו באקווריום, אך כשנרדם, המשוגע התגנב פנימה. והחליף בין מוחותיהם, שגרם לצ'רלי לראות דברים קצת אחרים. זהו סוף סיפורו של צ'רלי. צ'רלי למד שלפעמים כדאי לצאת מהשגרה ולעשות דברים קצת אחרים. מה איתכם? למה אתם מחכים? לכו ותנסו לעשות דברים אחרים.